השביעה המופלאה תופיע פעמיים הקיץ בירושלים, ואנחנו כבר שומעים שאחרי שעתיים עברו מאז שהחלה מכירת הכרטיסים, כנראה נגמרו כל הכרטיסים בני, כך שיכול להיות שיהיו עוד הופעות 40 שנה אחרי הביקוש בשיאו בני הקדמה. איך אתם מרגישים? אנחנו מרגישים טוב. אם אתה מתקבל לזה שאנחנו יכולים למות או משהו. קצת יותר מבוגרים, מעט יותר מקרטעים, אבל תמיד נפלאים, שישי הכבר, פלוס קוגי בספייק מלאי, הציר היום על האיחוד האחרון בהחלט שלה. האיחוד הקודם היה לפני 15 שנה, נעשה את חשבון הפשוט, פעם הבאה, אנחנו כזאת בגיל הזהב, כמו שדלי אמר, עבר סך הרוב. לפני חצי שנה בבית משפחת גורו, בשלב ההתלבטויות עם להסכים לאיחוד, הגורם שנפטרה חודשיים אחר כך הייתה זאת שהצליחה לשכנע את בעלה גידי להגיד כן. מה שיהיה נחמד עם הנכדות שלנו. הפרטים היבשים על האיחוד, הסיבה היום הולדת 40 ללהקה, המקום בריכת הסולחן בירושלים, הזמן 19 ו-20 ביוני, המחיר 150 עד 400 שקל לכרטיס. בוא לא שואל אותי, לפחות אדם אחד ברחוב, אתם מורכים להתאחד, ושלא לדבר על שאלות כמו למה התפרקתם. בכל זאת, גילנו די מופלג, וכשאומרים למה התפרקתם, אנחנו יכולים לשאול למה אנחנו מתחילים להתפרק, אבל אנחנו עדיין במצב מוזיקלי מצוין. במופע היו כל הלעיתים הישנים, בלי אף שיר חדש, חברי הרכב כבר בשנות ה-60 מחייהם, ולעיתים רואים את השנים. יש כיסא בזה, סטול גבוה, ואני ממצב של הביטה קופץ עליו ונעמד עליו ומתנדנד, ואני את זה לא אעשה עכשיו, זה לא יהיה. ארצת שמיים, מעות בלי ומיים. מופע כרגע של להבין את האקטואליה המוזיקלית עכשיו, זה מופע זיכרון. מה שיפה, אבל הוא לא זיכרון, קרובים, א' אולי. לא רק חגה של המדינה, גם חגם של האומנים, ומתחילים הביקורים הרכב. כן, אהבתי אותך דני, כשאגלה לך שגם השנה בראש רשימת המרוויחים ליום העצמאות, אייל גולן, המספר, המחיר שלו די ידהים אותך, זה אומנם יום חגם של האומנים, אבל אנחנו הלכנו לבדוק את ההכנות מזווית הפוכה, מהזווית של העיריות שמתנגחות על המחירים ומפיקות את המופעים, מילים לא משלם בעיריות רחבות, שמתכוננת לחגיגה שנתית הגדולה עם תקציב בין מוגבל. הייתי מדבר לו, אני נכנס עם הלילה, אני חושבים, גם 30 אלף. אז את בודקת לי... כלל ההתנפחות המחירים עם מנהלי אומנים נמצא בימים אלה בסיור. בעיריית רחובות מכנסים פגישה גדולה מכל צוותי יום העצמאות בהכנה לחג המופעים הלאומי. אני לא בקעת להגיד רבב באף אחד, אבל יכול להיות שאחד השיקולים האלה דווקא בשנת סיורות יביאו את האומנים העיקריים ביותר. אנחנו פועלים לקחת אומנים טובים, אבל באמת במחירים סבירים. תקציב שמקבל שלמה טולדו, הממונה על הפקת יום העצמאות ברחובות, הוא כמיליון שקלים, תקציב נמוך יחסית בהשוואה לערים אחרות. טולדו מתחיל את הפניות שלו עם שני זמרים שכבר הופיעו אצלו בשנה שעברה, מאור לוי ואילן דנינו. אוקיי. כל החבר'ה האלה, אני לא רוצה לבאס אותך, כל החבר'ה האלה הופיעו בחובות בהרבה, הרבה, הרבה פחות. המחירים שהאומנים דורשים עלו בהשוואה לשנה שעברה, וכל יקוד מלאץ וכפס מחירים שתום יותר. נורא, בפרט. שבוע יקר.
לפתוח את הארנק. ביום יום העצמאות, אנחנו, המשטרה מרחיקה בין 50 ל-70. מה אתה רואה פה? רק חשוב. אתה צמחייה? אתה צמחייה? גם הצמחייה. הייתי גל, על איזה שעה דיברנו? אם התותחים הכבדים תנועים, ובכמה.